מכיוון שאנחנו, ברוך השם, נקרא ערב פסח, הכוונה הכנה לפסח, נדבר על כמה נקודות שקשורות ליציאת מצרים, כל העניין של הגאולה וליל הסדר. היסוד הראשון שרבי נתן כותב בליקוטי הלכות, זה כשאנחנו מתבוננים בסדר יציאת מצרים, יש כמה וכמה נקודות שאנחנו יכולים ללמוד מזה, גם אלינו הלכה למעשה. כאשר נתבונן במהלך של יציאת מצרים, יש ארבעה שלבים, ארבעה זמנים בתוך יציאת מצרים. השלב הראשון זה שעם ישראל היה במצרים. המציאות של עם ישראל, עם של עבדים במצרים. השלב השני זה יציאת מצרים עצמה. ולמעשה השלב של יציאת מצרים נמשך יום אחד, וזה בתת וב בניסן. אז זה, אז יצאו עם ישראל ממצרים. מיד למחרת תת וב בניסן, זאת אומרת בתת זין בניסן, שזה היום הראשון של ספיר, של חול המועד וספירת העומר, מתחיל השלב השלישי שנקרא ימי העומר, שנמשכים 49 ימים. זה השלב השלישי. השלב הרביעי זה מתן תורה, חג שבועות, מתן תורה, עם ישראל קיבל את התורה. ארבעה שלבים האלה, עם ישראל במצרים, יוצאים ממצרים, ספירת העומר ומתן תורה, שזה ארבעה שלבים. רבי נתן מסביר שבאמת הם יסודות מאוד גדולים בכל המציאות של עם ישראל, כל הדורות, בכלליות ובפרטיות, וגם אצלנו בעצמנו. גם אנחנו עוברים את ארבעה שלבים האלה. נתחיל להתבונן בארבעה שלבים האלה. השלב הראשון, עם ישראל במצרים. אומר רבי נתן בשם הרבה הרבה צדיקים, רבנו אריה הקדוש כותב את זה, מה זה מצרים, המילה מצרים בכלליות יותר, מלבד שזה שם מדינה, אבל בכלליות יותר, מה זה המושג מצרים? מיצרים. מה זה מיצרים? גבולות. זאת אומרת שבעצם עם ישראל היה במצרים קלוע בתוך גבולות, בבית אסורים גדול של, של בעצם העבדות הרוחנית והנפשית שהיה לעם ישראל במצרים. כנגד זה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כנגד זה, זה הזמן שאנחנו גם כן נמצאים בתוך המיצרים, בתוך הגבולות, בבית האסורים של היצר הרע. הוא אוסר אותנו. בהמשך אנחנו נראה באיזה אופן הוא אוסר אותנו. מכיוון שהכוח של היצר הרע, זה לא חייב להיות איזה מישהו חיצוני, איזה סוער שאוסר אותנו. הוא יודע לאסור אותנו גם בדרכים שלו. ואז אנחנו בעצם כבולים וקשורים עם כל הכוחות של היצר הרע. דהיינו, תאוות של העולם הזה, מידות לא טובות של העולם הזה, אנחנו קשורים במקום הזה. אנחנו לא יכולים להתנתק משם. כשאדם מתרגל איזושהי תאווה, או דרך חיים מסוימת, שיש בה כעס, גאווה, הקפדה וכן הלאה, האדם אין בכוחנו להתנתק מהמקום הזה. הקשירה הזאת, ההתחברות שלנו עם המקום, שנקרא מצרים, שזה הגבולות של היצר הרע, למעשה זה מה שחזל אומרים 49 שערי תומה. מה זה המושג שערי תומה? 49, היום אנחנו, הדור שלנו ב-50 שערי תומה. מה זה המושג שנקרא שערי תומה? שערי תומה זה המשמעות של המילה שערי תומה, הכוונה מידת התקשרות הנפש של האדם עם כוחות היצר הרע. דיינו עם התאוות, עם המידות הרעות. אנחנו יודעים, כל אחד מאיתנו יודע בנפשו, כמה קשה להתנתק מזה. כשאדם מתרגל לאיזושהי דרך מסוימת, לאיזושהי תאווה, האדם בכוחות עצמו לא יכול להתנתק מהמקום הזה בשום פנים ואופן. לכן, כשאנחנו במצרים, כדי לצאת ממצרים, מה חייב להיות? זה השלב הראשון, אנחנו במצרים. אנחנו קשורים ומחוברים עם מציאות היצר הרע. השלב השני, כדי לצאת ממצרים, מה חייב להיות? חייב להיות סייעתא דשמיא, אור אלוקי, שיורד עלינו, והוא מוציא אותנו ממצרים. מכיוון שהאדם בכוחות עצמו לא יכול להתנתק משום תאווה או משום הרגל שיש לנו. אנחנו רואים שברגע שאדם מתרגל לאיזשהו דבר מסוים, אז האדם כל כך קשור עם המקום הזה, שאין בכוחותיו להתנתק מזה. ועד רבה, והרבה פעמים ייקחו מאיתנו את הדבר הזה, אם זה לא יהיה בסוד, שתכף נדבר על זה, בסוד יציאת מצרים עצמה, אם זה לא יהיה בסדר הזה,
האדם יכול להשתגע ברגע שיקחו ממנו את התאוות שלו. זה כמה פעמים אמרנו, קצת בבדיחותה, אבל זה לא לגמרי בבדיחותה. אתם יודעים, באנגליה, לפני 38-39 שנים, הייתי בחודשיים באנגליה, אצל משפחה, אז אני קצת סקרן, אז אני רציתי לראות איך האנגלים חיים. אז אחד מהדברים של האנגלים זה, כל משפחה יש לה את הסדר שלה, אבל בין 4-4.5, יש תה וקפה, ותה ועוגה. באנגליה זה נקרא התה של 4, התה והעוגה של 4. תנסה לקחת מאנגלי את התה של 4. אתם יודעים מה הוא יעשה? זה לא כדאי, אם אתה לוקח את זה מכמה משפחות בשכונה מסוימת, לא כדאי באותו יום להיות בשכונה הזאת. על כל פעם לא להסתובב ברחובות, להסתגר באיזה בית. הם יכולים לצאת ולראות באנשים מרוב עצבים. מדוע? מה, בסדר, בסך הכל עוגה ותה לא נתנו לכם. מדוע? כי מכיוון שמכאן נלמד, ברגע שאדם מתקשר עם מקום מסוים, הוא לא יכול בשום פנים באופן להתנתק מהמקום הזה. כל כך אנחנו מחוברים להרגלים שלנו, כל שכן שזה הרגלים עם תאוות. ברגע שזה הרגלים עם תאוות, ובפרט התאווה הידועה, והתאווה הידועה זה הכוונה לתאוות ניוף, ברגע שאדם קשור במקום מסוים, הוא לא יכול להתנתק מהמקום הזה. המקום הזה, המציאות הזאת קושרת אותו. לכן, כדי לצאת ממצרים, היה חייב להיות, זה כתוב בזוהר הקדוש, ובאריכות גדולה מאוד בכתבי רבנו אריה הקדוש, שבאותו לילה של יציאת מצרים, שזה היה בסך הכל יממה אחת, זה ט' ו' בניסן, היה התגלות אלוקית מאוד מאוד גדולה. על זה כתוב בהגדה של פסח, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. זהו גילוי שכינה. מה הכוונה גילוי שכינה? כדי שעם ישראל יסכים לצאת ממצרים, כדי שעם ישראל יסכים, יוכל, לא, יסכים ויוכל לצאת ממצרים, הקדוש ברוך הוא בעצמו היה חייב להתגלות בתוך מצרים. ברגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה במקום מסוים, מה קורה לכל אחד? מתחיל לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. כי אין אור ואין תענוג יותר גדול מאשר להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. לכן אומר, מסביר רבנו אריה הקדוש, שכדי להוציא אותנו מהגבולות, הכוונה מהבית סוהר, מהקשירה, השערי תומה, שהיצר הקושר אותנו, חייב להיות התגלות אלוקית כל כך גבוהה, שעל זה נאמר בהגדה, אני ולא מלאך, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, בוודאי הוא שובר את כל הכבלים, את כל הגבולות, את כל המחסומים, ואז מה קורה לנו? מה קרה לעם ישראל? עם ישראל רץ אחרי עמוד הענן ועמוד האש. בלילה היה עמוד אש, ביום עמוד ענן, זה גילוי שכינה. עם ישראל רץ אחריו. מכיוון שהכיסופים והתענוגים של להיות קשור עם הקדוש ברוך הוא, הם פי אין סוף יותר גדולים מכל תענוגי העולם הזה. כדי להתנתק מתענוגי העולם הזה, האדם יכול אך ורק אם הקדוש ברוך הוא מתגלה לו. מתגלה בתוך הלב, פתאום האדם מרגיש כזה אור, כזה נועם, הוא רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. בלי שום שכל, בלי שום הבנה, בלי שום דעת. פשוט רצים אחריו מרוב ההשתוקקות של הנשמה, של הנפש, הלב שלנו, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו רצים אחריו. אבל אומר רבנו אריה הקדוש, כמה זמן נשאר האור הגדול הזה? רק יממה אחת. בסך הכל זה היה יום אחד. זה היה מספיק כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. אחרי יום אחד, אחרי יממה, האור הזה הסתלק. מה נשאר לנו מהאור הגדול הזה? מה נשאר לעם ישראל מהאור הגדול הזה? רק זיכרון ורשימו מהאור הזה, נשאר בתוך הלב שלנו. בתוך הלב של עם ישראל נשאר רשימו. הרשימו הוא בעצם המציאות שיש את הרשימו. זה את הזיכרון של מה שהיה. מה שהיה ברגע יציאת מצרים, אין את זה כרגע. יש זיכרון, הלב זוכר, שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא מרגיש את זה כרגע. ואז מה קורה? בזמן הזה מה קורה? היצר הרע מתחיל להילחם ולהתמודד עם האדם בכל הכוחות. אז זה הזמן שהיצר הרע זורק את כל החיצים שלו עלינו, שזה סוד הזריקה של החיצים שהמצרים זרקו אחרי עם ישראל. אז זה החיצים שהיצר הרע זורק אחרי עם ישראל. והזמן הזה, שזה נקרא ימי העומר, הזמן הזה זה בעצם הזמן הכי קשה. מדוע הכי קשה? מכיוון שאז מצד אחד האדם זוכר שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, והוא רוצה לחזור להתגלות הזאת שהייתה לו בשעת יציאת מצרים.
אז האדם זוכר את זה, אז הוא לא רוצה לאבד את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את המציאות הזאת, אבל מצד שני, מכיוון שאין לו את זה בפועל, יש לאדם את זה, לאדם יש את זה בכוח, בבחינת זיכרון ורשימו, שהיה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל יותר מהרשימו אין. המציאות הזאת היא מעוררת את כל המלחמה, את כל ההתמודדות הפנימית באדם. מצד אחד, האדם רוצה לחזור ליממה הזאת של יציאת מצרים, לאור הגדול הזה, לתענוג ולנועם הגדול להיות עם הקדוש ברוך הוא. מצד שני, אין לו את זה, ובגלל שאין לו, היצר הרע שבא, ותוקף את האדם בכל חילותיו וכוחותיו, ואז היצרה מתגבר, פתאום חוזרים מידות לא טובות, פתאום חוזרים תאוות בתוך האדם, ואז יש לנו 49 ימים, שזה ימי העומר, יש לנו 49 ימים בעצם לתקן ולעבוד על כל המידות והתאוות שלנו, וזה זה הזמן הכי קשה אצל האדם, הזמן הזה שיש לאדם את המלחמה הזאת, זה הזמן הכי קשה, מדוע? כי ברגע יציאת מצרים, האדם לא יצא מכוח עצמו ממצרים, האדם יצא ממצרים מכוח ההתגלות של ועבור בארץ מצרים אני ולא מלאך אני ולא שרף, מכוח ההתגלות הגדולה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את עבודתנו בעולם הזה, לכן בשביל שיהיה לנו מציאות של עבודה האור הזה מסתלק, כי אם האור הזה לא היה מסתלק מאיתנו, לא הייתה לנו עבודה, היינו הצדיקים הכי גדולים בעולם, היינו כל הזמן רק רצים אחרי הקדוש ברוך הוא, היינו, לא היינו ישנים בלילה, קמים כל בוקר בנץ, חצות, התבודדויות, תורה, אבל זה לא היה מכוח עצמנו, זה היה מכוח ההערה האלוקית, ומכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה את עבודתנו בעולם הזה, מסביר רבנו אריה הקדוש, כדי שיהיה מציאות של עבודה שלנו, האור הזה מסתלק, האור הזה מסתלק, נשאר הזיכרון, ופה מתחילה בעצם כל העבודה. ומה זה העבודה? זה ימי העומר. מה זה העבודה של ימי העומר? שכל יום בימי העומר מתעוררת איזה מידה לא טובה, או איזה תאווה מתאוות העולם הזה, ועכשיו לאדם יש את האפשרות להילחם מזה. מכוח הזיכרון, הרשימו, האדם יכול להתמודד, כנגד, כנגד הבחינה הזאת, ואז שעברנו את כל המלחמה של ימי העומר, של ספירת העומר, עם ישראל הגיע להר סיני ויכול לקבל את התורה. מה זה קבלת התורה? אומר רבנו אריה הקדוש שקבלת התורה זה האור שהיה ביציאת מצרים, יותר אבל גדול, יותר גדול מהאור שהיה ביציאת מצרים, ומדוע הוא יותר גדול? מכיוון שהוא בא עכשיו אחרי העבודה שלנו. מכיוון שהוא בא אחרי העבודה של עם ישראל בשעה שיצא ממצרים, לכן עם ישראל עכשיו יכול לקבל את מה שהיה ביציאת מצרים ויותר מזה, אבל יש הבדל מאוד גדול בין פסח לשבועות. ששבועות היה מצד התערות הדללה. הקדוש ברוך הוא בא והושיע אותנו ממצרים. אבל בשבועות שאנחנו מקבלים את התורה, אנחנו כבר מקבלים את זה בזכות העבודה שלנו. זה הסדר של יציאת מצרים, כמו שמובא בשאר הכוונות של רבנו אריה הקדוש. על זה, על היסוד הזה, על ארבעה השלבים האלה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שלמעשה זה סדר קבוע לכל אדם יהודי. כל אדם יהודי, ובדור שלנו אנחנו יכולים לראות את זה הרבה מאוד. כי ברוך השם, ב-40 שנה האחרונות, זה ממש בדיקות סטטיסטיות שהיו, יש בקרוב, או אפילו עבר כבר, אבל בסדר גודל של 2 מיליון בעלי תשובה, במדינת ישראל, לא כולל חוץ לארץ, רק במדינת ישראל יש סדר גודל של 2 מיליון בעלי תשובה. אם אנחנו נתבונן בכל אחד שחוזר, בתשובה, כל אחד יכול לראות על עצמו, ויכול גם לדבר עם אחרים. האדם חזר בתשובה מכוח עצמו, אף אחד לא יודע איך הוא חזר בתשובה. אף אחד לא יודע איך הוא חזר בתשובה. פתאום יום אחד פשוט ירד אור אלוקי על האדם. האדם בכלל זה היה בדרך, אחד היה בדרך רצה להיות ראש העירייה, ראש הממשלה, אחד רצה להיות סוחר סמים באירופה, אחד רצה להיות מיליונר במנהטן, כל אחד היה לו דמיונות, את החלומות שלו. יום אחד פתאום ירד אור, סובב את האדם, הוליך אותו בכלל למקום אחר. כמו שאמר לי לפני כמה שנים, לפני שנתיים, 3 שנים, אמר לי מישהו, בחור ישיבה בירושלים, אומר לי, תראה, אני בכלל לא יודע, אני הייתי בדרך לאירופה, לכמה, תודה רבה, הייתי בכלל בדרך לאירופה, לארגן כמה עניינים שם באירופה, של מסחר, הוא היה סוחר, טוב, איש עסקים מפולפל מאוד בסמים, אז בכלל אומר, הייתי בדרך לאירופה, אומר, אני לא יודע, אחרי כמה, פתאום אני מוצא את עצמי בישיבה, אחרי כמה חודשים התעוררתי, שאלתי את עצמי, איך הגעתי לפה בכלל? מה זה? וברוך השם, אנחנו רואים את זה הרבה. זה מה שקורה הרבה מאוד בדור שלנו.
מה באמת, איך האדם ברגע אחד, ואנחנו רואים את זה בדור שלנו, רואים זה בזמן קצר יחסית, אדם מי לא מ-49 שערי תומה של מצרים, מ-50,000 שערי תומה של הדור שלנו, פתאום רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בערך זה לוקח שבוע, שבועיים. האדם לא קם בנץ, איזה יום, לא קם בנץ, הוא כבר מתוסכל, הוא עצוב. למה לא קמתי בנץ? אבל לפני כמה חודשים אמרתי לזה מישהו, ברור השם, היום הוא לומד בישיבה בירושלים, אבל הוא היה סוחר סמים ומארגן מסיבות טבע באירופה. אז הוא הרי יום אחד ראיתי אותו עצוב, סיפור אמיתי, ראיתי אותו עצוב, אמרתי לו, מה קרה? פחדתי, חשבתי שקרה לו משהו. אומר לי, תשמע, הבוקר לא קמתי בנץ. אמרתי לו, תגיד, נפלת על הראש? לא קמת בנץ, על זה אתה עצוב? על זה שאתה עצוב, מזה שלא קמת בנץ, אתה צריך לרקוד 12 שעות. לא 6 שעות, לא מספיק 6 שעות, 12 שעות אתה צריך לרקוד. אומר לי, למה? אמרתי לו, תזכור, אתה לפני כמה חודשים בכלל לא הלכת לישון בלילה, שלא היית מצטער למה לא קמת בנץ. בכלל, איפה היית? אבל זה תוך זמן קצר משתנה פתאום כל המציאות של האדם. איך זה יכול להיות? זה לא בטבע, זה לא דבר טבעי. זה הסוד, אומר רבי נתן, על היסוד של רבנו הארי, אומר, זה הסוד של יציאת מצרים. הסוד של יציאת מצרים זה, ויבואו בארץ מצרים, בתוך המיצרים והיצרה של כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה, מאיר אור גדול מאוד על האדם, ברגע אחד האדם רץ לתורה, לתפילה, לצדיק, להתבודדות, ללימוד תורה, לא רוצה בכלל להכיר שום דבר, רק את הקדוש ברוך הוא. אז זה עצמו יציאת מצרים. בזמן שעם ישראל יצא ממצרים, כל האור הגדול הזה היה רק 24 שעות. אומר רבי נתן, אבל ה-24 שעות האלה יכולים להימשך בפרטיות של כל אחד, לפחות חצי שנה, שנה, שנתיים, גם יכול להיות 3 שנים, האדם מקבל אור גדול, אבל צריך לדעת, חייב להיות אחרי זה לבוא התקופה שלקראת ימי העומר. מדוע זה חייב להיות? מכיוון שכל תכלית הבריאה, כל הרצון של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, שזה אנחנו בעצמנו נעבוד על זה כדי לזכות לקבל את האור הזה, לא מצד מתנת חינם, מצד מתנה, אלא שנקבל את זה כשכר. איך אנחנו יכולים לקבל את זה כשכר? על ידי שהאור הזה נלקח מאיתנו. וזה אז מכניס, ואז הרבה פעמים אדם, בהתחלה הוא חוזר בתשובה, אז הוא אומר, זה עניין של שבועות, שבועיים, שלושה, ואני רבי שמעון. לא רבי שמעון, אם יש לו קצת ענווה, הוא 80% רבי שמעון. עוד 8-9 חודשים, בעזרת השם, אני ורבי שמעון בר יוחאי, הוא יתגלה אליי, הוא יגלה לי סודות התורה, וכן הלאה, אני כבר ידריך את הדור, אני כבר יניג את הדור. זה עניין של עד שנה, לא יותר משנה. ככה אדם מרגיש בהתחלה. אבל פתאום האדם מרגיש, מה, אני בירידה רוחנית, מה עובר עליי, למה זה קרה, אולי עשיתי משהו. הצעיר לדעת, לא עשית שום דבר, אף אחד לא עשה שום דבר. זה בדיוק סדר ההנהגה, שכל האור הגדול הזה יסתלק מאיתנו, יישאר בתוכנו הרושם, הרצון של לחזור ולהתקלל באור הזה, במקום הזה, במדרגה הזאת, זה מסתלק מאיתנו, ואז בעצם אנחנו קונים בעצם את כל המציאות הרוחנית האמיתית אנחנו קונים מתוך העבודה. והעבודה היא, מה זה העבודה? מה משמעות העבודה? רבנו אומר, יש שיחה קצרה של רבנו, אומר ככה זה האדם, פעם הלך פעם גלח. פעם האדם עולה ומלאך, הוא רוצה, יש לו את הרצונות הכי חזקים בעולם, אבל לא להיבהל, אחרי 3 שעות הוא רוצה לנסוע לתאילנד. זה ככה הולך. זה ככה הולך אצל בדור שלנו, זה משתנה בקיצוניות מאוד גדולה הדבר הזה. כל זה למה? בגלל המלחמה, הקדוש ברוך הוא רוצה מלחמה מאיתנו. מה נדרש מאיתנו בזמן הזה? קודם כל לדעת שזה המציאות האמיתית. זה המציאות האמיתית, הכוונה, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. לא להיבהל מזה שהיצר מתגבר כנגדנו. כי זה, ככה זה צריך להיות. ועם ישראל ב-49 יום שהם יצאו ממצרים עד שקיבלו את התורה, עברו את כל זה. זה כתוב בכל המדרשים והספרים הקדושים, עם ישראל עבר את זה. הימי עומר, שזה העבודה שלנו, כמו שאנחנו אמרנו, בפרטיות, אצל כל אחד זה יכול עכשיו לקחת 6 שנים, 10 שנים, 12 שנה. זה כאילו שזה סדר כללי שמתלבש ומניג כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחד מאיתנו. בזמן הזה מתעוררים המידות הלא טובות, זה לא נעים, הרבה פעמים זה לא נעים, פתאום אדם כועס, פתאום האדם מקנה, פתאום האדם
מתעורר בו איזה תאוות, זיכרונות, משנים קדמוניות, פתאום מתעורר לו, הוא רוצה לנסוע לאיזשהו מקום בעולם, לשכוח את כל העולם, לא רוצה שום דבר. אבל צריך לדעת, יש בזה מעלה גדולה בזמן הזה. מדוע? כיוון שבזמן הזה אנחנו יכולים לעשות את העבודה הפנימית והאמיתית הכי גדולה שלנו לקדוש ברוך הוא. ומהי עבודתנו? אז אמרנו, יסוד ראשון לדעת, שמעת השם יצא הדבר, והוא, הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו במציאות הזאת. לא להתבלבל ולא להיבעל מהמצב הזה. דבר שני זה, כמובן, מה שאנחנו יכולים במעשה, להיות בבחינת סור מרע ועשה טוב. אנחנו צריכים לדעת בארץ דרכך. והארץ זה עולם המעשה, צריך להשתדל לעשות טוב ולהתרחק מהרע. הדבר השלישי, היסוד השלישי זה, שאנחנו צריכים לדעת, לא תמיד נצליח, אין, זה כלל גדול, אף אחד לא מצליח להיות צדיק שלם, בלי להיכשל בדרך, בלי ליפול, אם זה בכעס, אם זה בגאווה, אם זה בקינה, אם זה פתאום בלבולים של דמיונות נופלים על האדם, והאדם רוצה לנסוע להוליווד וכן הלאה, כל אחד יש לו פתאום איזה, כל הרצונות הלא טובים, מדי פעם בפעם צפים ועולים. כשזה מתעורר, אז המילה כאן מאוד מאוד מחזק את הנקודה הזאת, ומאוד חוזר עליה וצועק על הנקודה הזאת. אל תיבהל מהמצב הזה, תצעק לשם. הנקודה היא, זה הנקודה שמהמציאות הזאת, שם זה כל העבודה של התפילה, של הרצונות, של המחאה, של הצעקה לקדוש ברוך הוא, ובוודאי, בוודאי, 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 זה ודאי מתקן ומועיל הדבר הזה. אני שמעתי לפני שנים, הרב ברלנד שלי אמר נקודה מאוד יפה על הדבר הזה. אמר, משל למה הדבר דומה? אמר שהיה יהודי, הוא היה ספורטאי, והיה איזה תרגיל אחד שהוא היה עושה 400 פעם כל יום. כל 400 פעמים הוא היה מותח את הידיים ככה, היה עושה תנועה כזאת, זה חלק מהספורט שלו. אז כל יום הוא היה עושה את זה 400 פעם. 30 שנה. אחרי 30 שנה, יום אחד הרופא אמר לו, תשמע, יש לך בעיה פה בשרירים של החזה, של הכתפיים, אסור לך לעשות את התנועה הזאת יותר. הוא אמר, אם אתה תעשה, אתה תיפגע. אז הרב אמר, טוב, אז הרופא אסר עליי לעשות את התנועה הזאת, אני לא עושה את זה יותר. הוא אמר, אז הוא הפסיק לעשות את זה. אבל בוא נחשוב, 30 שנה, 400 פעם, הוא עושה את זה כל יום. מה קרה לו? מדי פעם בפעם. אמר, הידיים רפלקס, קפצו לבד. קפצו לבד, הידיים. זה קורה, 30 שנה, 400 פעם, זה מדי פעם בפעם קופץ לבד. הרב אמר, זה רפלקסים, זה רפלקסים של השרירים. אז הוא אמר ככה, אדם שחוזר בתשובה וקשור עם הצדיק וצועק לשם, כל העבירות שלו זה רפלקסים. שלא ייבהל מזה. זה כל העבירות של האדם, זה רפלקסים, זה רק הרגלים מהעבר. ובפרט, שתי נקודות מאוד חשובות בנקודה הזאת. קודם כל, ברגע שאנחנו עושים צעקה, מחאה, שאדם אומר, אני לא רוצה את זה, ומתבונן, מי רוצה את הדבר הזה בכלל? מי צריך עכשיו עבירות, שיגונות ותאבות? זה רק, זה מחלות. כשאדם יש לו דעת אמיתית, בפרט שהוא הרגיש קצת קרבת השם, אז הוא יודע שבעצם כל זה, זה מחלה, אני חולה. אדם אומר, קודם כל, יסוד ראשון, אני חולה. מה תעשה להתרפות מזה? דבר עם השם. תגיד השם, אני לא רוצה את המחלה הזאת. כי כל הכוח של היצר הרע זה, שהוא נותן בלב האדם לרצות את הדבר הזה. אבל אם האדם, זה רק רפלקס, זה רק הכרח, והוא מבין, הוא מבין שבאמת זה בשבילו מחלה, ועל המחלה הזאת הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מבקש רחמים, תרפא אותי, אתה רופא כל בשר, תרפא אותי מהדבר הזה, זה בוודאי האדם יצא מכל התאוות. אם האדם יהיה חזק ועקשן בדעתו בדבר הזה, בוודאי יצא מהכל, זה מובטח לנו. המילת אני כותב, בוודאי יצא מהכל. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, שזה יסוד מאוד גדול, שזה מתנה שהדור שלנו זכה, זה ההתקשרות עם הצדיק. צריך לדעת, הצדיק, ברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, כפשוטו, לומדים את, את התורה של הצדיק, משתדלים לקיים את העצות, משתדלים לנסוע בראש השנה לרבנו, אומרים, הרי אני מקשר את עצמי בצדיק, אז הרב אמר, כשההתקשרות עם הצדיק, כל רגע מוציאה את האדם, כל רגע מוציאה את האדם, מכל השערים של הסתרה אחר. מכל ההתקשרויות שלו. לצדיק יש כזה כוח, ומה שאדם חוזר, זה כמו שהרב אמר, זה רק רפלקסים. זה תיקונים שאדם צריך כל פעם, תודה רבה. כל פעם האדם צריך לחזור אל המקום הזה, בשביל מה? כדי לצעוק עוד פעם.
כי הקדוש ברוך הוא רוצה את המחאה ואת הצעקות. אבל ברגע שאנחנו קשורים עם הצדיק, צריך לדעת, הצדיק כל רגע, כל רגע ורגע מוציא את האדם. כשהייתי אצל הרב בהולנד, לפני שנתיים וחצי בערך, אז היה איזה שבת שהוא מסר שיחה, במוצאי שבת הוא מסר שיחה. אז הוא אמר בשיחה, אמר כך, הוא אמר שהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים פעם בשנה ביום הכיפורים לכפר על כל עוונות ישראל. אומר, אבל הצדיק האמת, כל רגע ורגע נכנס לקודש הקודשים ומכפר על כל עוונות ישראל. וכל מי שמקושר איתו, כל רגע הוא יכול לכפר לו על העוונות שלו. אז ההלכה למעשה, זה, יש לנו את ימי העומר, ימי העומר זה... זה הכל העבודה שלנו בין הטוב ובין הרע, כי יש לנו רשימו של הטוב בתוכנו, אבל זה רק רשימו, זה זיכרון של הטוב של הקדוש ברוך הוא, ולכן היצר הרע מתגבר מאוד כנגדנו בימים האלה, והעבודה שלנו זה מצד אחד הלכה למעשה לדעת בארץ דרכך, תמיד אנחנו משתדלים לעשות טוב ולהתרחק מהרע. ברגע שהרע בכל זאת מתגבר, בכל מיני בחינות, במחשבה, בדיבור, ברצונות בלב, ולפעמים גם במעשה הוא מתגבר עלינו, כל אחד מה שהוא צריך לעבור, ההצעה שלנו לדעת, קודם כל שזה מצב שאנחנו חייבים לעבור אותו. כל אחד מה שלפי שורש נשמתו, והתיקון שלו חייב לעבור את הדבר הזה. ואז העצות כן, במצב הזה, זה לא להיבהל לדעת שזה מעט השם יצא הדבר, לא להיבהל מזה, ו... לא, ותמיד לזכור, הטוב האמיתי זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא יש טוב יותר גדול מכל היצר הרע. פי כמה? כמה טוב יותר הקדוש ברוך הוא מהיצר הרע? מצד התענוגים? פשטות פי אין סוף. זה הנקודה הראשונה. כי תמיד אדם, כי היצר הרע רוצה לשכנע את האדם, יש לי תענוגים לתת לך, הוא חוצפן. זה ממש חוצפה, אני אמרתי, זה שהוא מעמיד אותנו בניסיונות, על זה לא יניש אותו, כי על זה הוא לברא. על מה יניש אותו? על החוצפה שלו. מה החוצפה שלו? שהוא אומר לנו, יש לי תענוגים יותר גדולים מאשר יש לקדוש ברוך הוא לתת לך. ואז אנחנו צריכים, זה לזכור תמיד, להיות עם הקדוש ברוך הוא זה יותר טוב מאשר להיות איתו. פי אין סוף. אנחנו אומרים את זה כי הוא מנסה לשכנע אותנו בדבר הזה. והנקודה השנייה זה הצעקה, המחאה, ולא לעזוב את התפילה. בכל מצב, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא יותר חזק מכל הכוחות שיש בעולם. זה מה שיעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי, ובתרגום כתוב, בתרגום אונקלוס כתוב, בצלותי ובאותי, בתפילתי ובקשתי. התפילה של האדם היהודי יותר חזקה מכל הדברים שיש בעולם. עצם העובדה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. רק מה? הכלל והיסוד שלא רואים את זה מיד. לא רואים את זה מיד, לכן היצר המחליש אותנו. אבל אנחנו צריכים לדעת, לא להתפעל מכל מה שהיצר אומר לנו, ולהמשיך עם התפילה ועם הצעקה והמחאה, ובוודאי, אומר רבי נתן, ובוודאי, בוודאי, הכל הכל יתהפך לטובה. בלי שום ספק, אם אדם יהיה עקשן בזה. זה הנקודה השנייה, והנקודה השלישית זה ההתקשרות עם הצדיק. ברגע שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, חושב על הצדיקים, משתדל ללמוד את התורה, לקיים את העצות, בפרט שזוכים לנסוע לרבנו בראש השנה, אנחנו קושרים את עצמנו עם הצדיק, זה עצמו כוח מאוד גדול, שבסופו של דבר יוציא אותנו מהכל. ואז האדם מגיע לשבועות. מגיע לשבועות, מה זה שבועות? שבועות זה קבלת התורה. הכוונה, אדם מקבל מדרגה רוחנית, אבל הפעם זה לא כמו בפסח. מה ההבדל מפסח? עכשיו הוא מקבל את זה כתוצאה מהעבודה שלו. וזה כבר קניין אמיתי ונצחי באדם. כי מה שאדם קנה בעבודה שלו לא הולך לאיבוד לעולם. ואז זה העניין של הארבעה שלבים, שזה להיות במצרים, זה להיות בתוך המצרים, הגבולות של היצר הרע. יציאת מצרים עצמה, זה אור אלוקי שיורד על האדם, זה סייעתא דשמיא. לאחר מכן חייב האור הזה להסתלק, כדי שאנחנו נעבוד על עצמנו, נתקן את המידות, נתקן את התאוות מכוח העבודה שלנו, ואז אנחנו מגיעים לשבועות לעניין של קבלת התורה. אומר רבי נתן שהמסלול הזה חוזר כל פעם בעולם חדש, במציאות חדשה, במדרגה חדשה. כי אי אפשר בפעם אחת לתקן את הכל. האדם חייב לעבור את המסלול הזה כמה וכמה פעמים. כי אחרי שבועות, אחרי קבלת התורה, אדם פתאום קיבל באמת מדרגה אמיתית. קרבת השם, דעת, אמונה, פתאום הוא יושב ולומד תורה, והכל הוא קנה את זה מכוח עבודתו. אבל מכיוון שיש עוד עולמות, יש עוד מדרגות, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מחזיר את האדם למצרים. פתאום האדם רואה, חזרתי למצרים, הוא לא יכול לצאת משם,
עוד פעם יציאת מצרים, עוד פעם ימי העומר, עוד פעם קבלת צדיק. וככה בעצם עולים מדרגה לדרגה. אפילו צדיקים גדולים, לפי מדרגתם, מבחינתם, יש את כל המהלך הזה. תמיד יש את המהלך הזה, ואנחנו צריכים לדעת שזה מציאות העולם, לא להיבהל מזה, לא להתבלבל מהדבר הזה, שכל פעם ההתמודדות, המלחמה כנגד היצרה חוזרת. יש לנו את הכללים, יש לנו את כלי מלחמה, אם נדע, אם נזכור את זה ונדע להשתמש בהם, בוודאי ננצח. בוודאי ננצח את המלחמה. זה נקודה אחת בעניין של יציאת מצרים. נקודה נוספת זה שיש מדרש שאומר שמשה רבנו בא לעם ישראל ואמר לעם ישראל בראש חודש ניסן. אמר לעם ישראל בראש חודש ניסן, החודש הזה אנחנו נגלים. אמרו לו עם ישראל, איך אתה אומר שאנחנו נצא לגאולה? אין גבעה במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. פעולה של דבר שעם ישראל אמר נקודת אמת. עם ישראל אמר, אנחנו שקועים, אנחנו קשורים, אנחנו קשורים פה בתומעה של מצרים, ב-49 שערי תומעה, והשערי תומעה, כמו שאמרנו קודם, משמעות הדבר זה התקשרות הנפש עם כוחות התומעה. הנפש קשורה, הרצונות של האדם, המחשבות, הלב של האדם, קשור עם התומעה. יבואו, יגידו לבן אדם, שקשור עם התומעה, תצא ממצרים. הוא יגיד, לאן אני אצא ממצרים? כל החיות שלי פה. שערי תומעה זאת אומרת שאדם מוצא שכל החיות שלו זה בתאוות העולם הזה. הוא אומר, אתה לוקח ממני את התאוות, לקחת לי את החיים, לקחת לי את החיות, איך אני יכול להשתחרר מזה? ואז, אומר רבי נתן, שאדם יש לו ניסיון מאוד גדול להאמין, זה עניין אחר. יש פה שתי נקודות של ניסיון שיש לאדם. יש לה, דבר ראשון, האדם צריך בכלל להאמין שבאמת יש אפשרות שהוא יתנתק ממצרים. כשהאדם רואה, אומר, עם ישראל אמר למשה רבנו, משה, אנחנו רואים שאתה יכול להפוך את כל מצרים. זה כבר היו 9 מכות. בראש חודש ניסן כבר היו 9 מכות. עם ישראל אמר למשה רבנו, אנחנו רואים, אתה יש לך את הכוח להפוך את כל מצרים. אתה יכול להמית את כל המצרים. רואים שיש לך את הכוח הזה. אבל במה היה להם קשה להאמין למשה רבנו? באיזה נקודה היה קשה להם להאמין למשה רבנו? שמשה רבנו יכול להוציא אותם ולנתק אותם מ-49 שערי תומה. כי כל זמן שהיו המכות במצרים, עם ישראל השתחרר גשמית ממצרים. השיעבוד של המצרים השתחרר מהם. אבל מה קרה מבחינה נפשית ורוחנית? אומרים חז"ל, כל רגע ורגע, עם ישראל יותר התקשר עם התומה של מצרים. לכן בליל יציאת מצרים הם היו בשלמות 49 שערי תומה. על זה נאמר, אם היו נשארים עוד רגע אחד ממצרים, כבר לא היו יכולים לצאת ממצרים. כי היו נכנסים לשער ה-50 של התומה, ולא היו יכולים לצאת ממצרים. אז זה היה קושייה של עם ישראל למשה רבנו. אמרו למשה רבנו, אתה אומר החודש הזה אנחנו נגאלים, אין גבעה במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. מה זאת אומרת? אין מקום במצרים שאנחנו לא שואפים ומתגעגעים אליו. תהרוג את כל המצרים, מבחינתנו אין לנו בעיה, אתה יכול להרוג את כל המצרים, אבל איך תוציא אותנו, איך תוציא אותנו מהרצונות של מצרים? זה היה ניסיון מאוד גדול לעם ישראל, להאמין למשה רבנו, שמשה רבנו יכול להוציא את עם ישראל מכל השערי תומה האלה. זה היה ניסיון הגדול. והיה 4/5 מעם ישראל, אומר רבי נתן בלקוטי הלכות, 4/5 מעם ישראל לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים. מאיזה מצרים הוא לא יכול להוציא אותם? ממצרים הרוחנית, לא הגשמית. הם האמינו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים הגשמית, אבל הם לא האמינו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים הרוחנית. אם אנחנו נתבונן בזה, אם אנחנו נתבונן בנקודה הזאת, באמת הניסיון הזה גם קיים בתוכנו. גם בתוכנו קיים. יש דברים שאנחנו עדיין, יש לנו איזה מידות לא טובות, או איזה בלבולים, דמיונות, תאוות, רצונות של העולם הזה. בוא נתבונן, שכל אחד יתבונן בתוכו ויראה לפעמים כמה קשה לנו להאמין שאנחנו יכולים לצאת לגמרי מהתאוות ומהמידות הרעות של מצרים, שבתוכנו. האדם למשל יש לו מידת הכעס, האדם יש לו בלבולים עם התאווה הידועה, או כל מיני התחברויות והתקשרויות שיש לנו עם העולם הזה. כשאדם מתבונן בתוכו, בתוך הפנימיות שלו, אנחנו נראה כמה קשה לנו להאמין. אחד הדברים שהכי קשה לנו להאמין לרבנו, אתם יודעים איזה דיבור של רבנו הכי קשה לנו להאמין לו? בזה אנחנו לא מבינים בכלל את רבנו, אנחנו לא מבינים איך הוא אמר את זה. באמת יש על זה כל מיני השגות על הדבר הזה. בתוך ברסלב, אתם יודעים על איזה דיבור? שרבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. אדם אומר, רגע, אתה מדבר עליי?
רבנו אמר את זה לכל אחד, הוא אמר עליי, הוא יכול לעשות עוד אחד כמוני, הוא יכול לעשות כמוהו, זה הגיוני בכלל הדבר הזה, רבנו קודש הקודשים, פרוש מכל העולם הזה, אני יכול להיות כמו רבנו, אם אנחנו נתבונן בתוך הלב שלנו, זה הדבר שהכי קשה לנו להאמין לרבנו, שרבנו יכול לעשות אותנו כמוהו ממש, אבל צריך לזכור שרבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם, לא אתם יכולים לעשות את עצמכם כמוני, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, זה הכוח של הצדיק, זה הכוח של משה רבנו, שיכול 49 שערי תומה, שזה לא פשוט, אין גבעה במצרים שלא עבדו עליה עבודה זרה, עם ישראל במצרים, ולגבי התאווה הידועה, יוסף שמר עליהם, זה לא שהם היו עמדו בכוח עצמם בניסיונות, בגלל שיוסף שמר, זכותו של יוסף שמר עליהם, אומר מדרש רב, שיר השירים, אז הם לא נפלו גם בזה, אבל בעבודה זרה שזה גם לא פשוט, זה תאווה עצומה, שאנחנו לא מכירים אותה בדור שלנו, אבל זה תאווה נוראית מאוד, התאווה של העבודה זרה, עם ישראל היה מחובר וקשור, שימו לב איזה כוח יש למשה רבנו, תוך 49 ימים, משה רבנו מביא את עם ישראל למדרגה רוחנית שיכול לקבל את התורה, זה הכוח של הצדיק, מה נדרש מאיתנו, בעניין הזה, ביסוד הזה, מה נדרש מאיתנו, מה בעצם נדרש מעם ישראל, נעשות מה שאנחנו יכולים ודאי, אבל כמה שנתאמץ, אנחנו לא יכולים לצאת ממצרים, אנחנו לא יכולים לנתק את עצמנו מהשערי תומה, אז מה בעצם נדרש מאיתנו, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מאיתנו נדרש להאמין למשה רבנו שיכול להוציא אותנו ממצרים, או בימינו זו אותה בחינה, כל פעם זה כל דור זה הלבוש שלו, להאמין לרבנו שאמר אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, זה אותו דבר, מה שמשה רבנו אמר לעם ישראל בראש חודש ניסן, החודש הזה אנחנו נגלים, זה אותו דיבור שרבנו אומר אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, אנחנו צריכים להאמין בזה, צריכים להאמין שאדם לא רואה, אדם אני יכול לצאת מכל המידות הרעות, אני יכול לצאת מכל התאוות, אני יכול להיות צדיק כמו רבי נחמן מברסלב, אני יכול להיות צדיק כמו רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול להיות צדיק כמו משה רבנו, מה זה הגיוני הדבר הזה, אחרי כל מה שעברתי וכל מה שעובר לי וכל מה, איפה שאני נמצא, צריך לדעת מצד האמונה, ההתחזקות שלנו באמונה אנחנו צריכים להאמין, כן אנחנו יכולים להיות משה רבנו, אדם צריך להגיד לעצמו, אני מאמין, מכיוון שרבנו אמר את זה, אני מאמין באמונה שלמה שאני יכול להיות משה רבנו, אני יכול להיות רבי שמעון בר יוחאי, וכן הלאה. ועצם האמונה עצמה בזה, זה עצמו ניסיון מאוד גדול. צריך לדעת שזה עצמו ניסיון מאוד גדול להאמין בנקודה הזאת. וכל פעם שנחלש בתוכנו האמונה הזאת, צריך לעשות שיחות חברים. שיחות חברים, לחזק את הדבר הזה. רבנו אומר, שעל ידי שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, אז רבן אומר כך, אז רבן אומר בתורה קוף כפתת, ארץ אוכלת יושביה, רבן אומר שם היסוד מאוד גדול, אומר ברגע שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, נשמת הצדיק מתחילה להעיר בו, זה נקרא סוד העיבור, זה נשמת הצדיק מהירה באדם, והאדם מקבל כוחות שלא מטבעו ולא ממדרגתו, וזה לכן רבן אומר אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, זה בסוד העיבור, בסוד ההערה שהנשמה של הצדיק מאירה בתוכנו, לכן כשאדם מסתכל על עצמו, מסתכל איפה הוא נמצא, מה הוא אוחז, מה כוחותיו, הוא מסתכל על עצמו, אבל אנחנו תמיד צריכים לזכור שברגע שנרצה ונאמין בדברים האלה ונתקשר ונקשר את עצמנו עם הצדיק, הנשמה של הצדיק תיתן לנו כוחות שאנחנו לא מכירים אותם, לכן אנחנו תמיד יכולים לצאת מכל המיצרים, מכל הבחינות של מצרים, בדור שלנו זה לא 49 שערי תומה, זה גם לא 50 שערי תומה, זה קושייה גדולה, שאומרים שיש 50 שערי תומה, כי יש כמה שאמרו לי שהם מעידים, ועל פי שתי עדים יקום דבר, ויש לי כבר יותר משתי עדים, שיש 50 אלף שערי תומה, אז אני לא יודע בדיוק למה הכוונה, אז צריך ליישב את זה, זה קושייה שצריך ליישב אותה, אבל באמת, שיהיה אפילו 50 אלף שערי תומה, הנשמה של הצדיק שמאירה בנו, זה נקרא בסוד ארץ אוכלת יושביה, שם זה תורה קוף כפתת בליקוטי מוהר"ן, שם אומר רבנו שהאדם מתהפך להיות למהות הצדיק, על ידי ההערה שהצדיק מאיר בתוכנו, אדם מקבל כוחות שלא מטבעו, לא ממהותו, וכל זה מה הזכות? הזכות שאנחנו מאמינים בזה, אנחנו צריכים להאמין שיש כזה דבר, בעצם העובדה שנאמין בזה, זה עצמו יקרה, ויש היום, וברוך השם, עכשיו יש עת רצון מאוד גדולה בשמיים, מאיפה אנחנו יודעים את זה? לא מצד איזה רוח הקודש, מצד העולם הזה,
אם יש כל כך הרבה בעלי תשובה, כזה התעוררות עצומה בעם ישראל, שזה לגמרי לגמרי לא טבעי. זה כל היצר הרע משתולל, מה שיכול להיות שעוד מעט יגלו לנו שמבריאת העולם לא היה כזאת השתוללות. יכול להיות שדור המבול, אם היה בא לפה, היה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תחזיר אותי לדור המבול, לא רוצה להיות בדור הזה. זה כאלה דברים, כי זה במבול כתוב על כמה תאוות, אני לא יודע אם היה להם את האפליקציות שיש היום, את כל ה-2.5 מיליארד אתרים שעוטפים אותנו בכל הצדדים. אבל עם כל זה, בכל זה, איזה עת רצון גדולה, איזה עת רצון יש, שזה ממש נס, זה לא, זה הדבר הכי לא טבעי, שאדם מ-50,000 שערי טומאה פתאום מתמלא רק ברצונות והשתוקקות להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל זה, זה הנס הכי גדול שקורה, זה הנקודה הזאת. אם שואלים, אם יש סימנים לגאולה, זה הסימן הכי הכי חזק ומובהק של הגאולה. שמתעוררים בכאלה רצונות וכיסופים, וכיוון שיש עת רצון, אנחנו יכולים בפרטות, כל אחד יכול להגביר את העת רצון. איך? על ידי אמונה בצדיק. על ידי שאדם מאמין, שרבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, להאמין לרבנו כפשוטו. איך אתה תעשה? אני לא יודע איך אחד כמוני אתה יכול לעשות משה רבנו, אני לא מבין את זה, אבל אני מאמין לך שאתה אמרת לי את זה. בגלל שאמרת לי את זה, אני מאמין לך. ואז רבנו למעשה מגלה את זה. בתורה קופקפתת, רבנו אומר, הנשמה של הצדיק מאירה לאדם, זה נקרא סוד העיבור, ואדם מקבל כוחות שלא מטבעו. עד כמה, עד כמה זה? אז יש ספר שנקרא אוצרות הרמח"ל. אוצרות הרמח"ל, והוא כותב, בספר אוצרות הרמח"ל, הוא אומר כך, הוא מביא בעצם את כל היסוד משאר הגלגולים של רבנו ארי, הוא אומר, כשאדם מתחזק, שולחים צדיק שיעיר לו ויעזור לו להמשיך להתחזק. ואם הוא מקבל את ההערה הזאת והוא ממשיך להתחזק, אז הוא אומר משמיים שולחים לו הערה של צדיק יותר גדול שיעיר אותו וכן הלאה. וכך אומר, והוא אומר, ואם יתמיד בזה, זה הלשון של הרמח"ל, ואם יתמיד בזה, הקדוש ברוך הוא שלח לו את נשמת משה רבנו שתתעבר בו, והוא יכול להיות במדרגת משה רבנו ממש. ככה הרמח"ל כותב בספר אוצרות הרמח"ל. אז זה יסוד מאוד גדול, אנחנו לא מבינים בסוד העיבור, אנחנו לא מבינים מה זה, איך זה נעשה, אנחנו רק צריכים להאמין שיש כזה דבר, שברגע שאנחנו מקשרים את עצמנו עם הצדיקים, בפרט עם רבנו וכל הצדיקים האמיתיים, הנשמה של הצדיק מתעברת בנו, היא מהירה בנו, היא נותנת לנו את הכוחות. זאת אומרת, מה שהיום אנחנו לא יכולים לעשות, אדם אומר, תשמע, אני לא יכול היום להתגבר על מידת הכעס. אני על בלבולים במחשבה, על התאווה, אני לא יכול להתגבר. היום אתה לא יכול להתגבר. תצעק לשם, תגיד לשם, אני לא יכול להתגבר. ואז יראו בשמיים שאתה רוצה, בפרט שאתה מקשר את עצמך עם הצדיק, הצדיק בעצמו יבוא ויוציא אותך מהמקום הזה. איך, באיזה אופן? הערה נפשית ורוחנית שאדם מקבל, ואז הוא מקבל כוחות לא טבעיים. הוא מקבל כוחות מעל מדרגתו, ובאמת, אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכל הדור שלנו חי מההערה הזאת. כי מי היה יכול לצאת היום? מי היה יכול להרים יד ורגל? וזה מה שכתוב, רמז לדבר, שכתוב, ואיש לא ירים את ידו ורגלו בכל ארץ מצרים בלעדי יוסף. בלעדי שהצדיק יסייע, צדיק יסוד עולם יסייע לנו, אף אחד לא יכול להרים יד ורגל. יד ורגל, רבנו אומר, בלקוטי מוהר"ן, יד זה אמונה, רגל זה תיקון הברית. אף אחד לא יכול להתחזק באמונה ולתקן את הברית בלעדי יוסף. חייבים את ההערה של הצדיק שתעזור לנו. אבל מכיוון שיש עת רצון גדולה מאוד בשמיים, עד רבה, ניקח את זה בנקודה של התחזקות מאוד גדולה להאמין שזה ככה. זה עוד נקודה ביציאת מצרים. נראה עוד נקודה אחת ביציאת מצרים. כתוב בשעה שעם ישראל חטא בעגל, אתה בעגל, משה רבנו בהתחלה רואים שאפילו משה רבנו היה צריך חיזוק. בגלל שמשה רבנו, דיברנו על זה בעבר, משה רבנו לא התכוון להתפלל על עם ישראל. לא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וזה כמה מדרשים שכותבים את זה במפורש. אמר לו, משה רבנו, תעזוב אותי, ערף ממני ואשמידם. אנח לי ואחלה אותם. אמר משה רבנו, אני אמרתי משהו לקדוש ברוך הוא? מה, אני תפסתי אותו שלא ישמיד את עם ישראל? משה רבנו לא חשב שיש לו את הכוח הזה בכלל. מיד התגלה למשה רבנו, שמשה רבנו הבין שהקדוש ברוך הוא רומז לו.
הוא אומר לו, מה זה? ערף ממני והשמידם, מנח לי ואכלי הפי בם. מה זאת אומרת? אני אוכז אותו? אוכז אותו? מכאן נמד משה רבנו שהכל תלוי בו. זה מדרשים ידועים. כשמשה רבנו התחיל להתפלל על עם ישראל, אז הוא התחיל להתפלל, התפילה הראשונה שהוא אמר, למה השם יחרה הפכה בישראל, אשר הוצאת מארץ מצרים, בידך החזקה ובכוחך הגדול. השם, למה אתה כועס על עם ישראל? אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול, ביד חזקה, למה אתה כועס עליהם? אומר רבני יששכר, זה היה אחד מגדולי הצדיקים, רבי צבי אלימלך מדינוב, אומר שם, אומר, הבני יששכר אומר, אני לא מבין את התפילה של משה רבנו. אני לא מבין אותה. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, עם ישראל עשה עגל בהר סיני 40 יום אחרי קבלת התורה. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה כועס עליהם אחרי שיוצאת אותם ביד חזקה ובכוח גדול? אומר לכאורה, זה תפילה שרק מגבירה את הדין. למה? אתה אומר לקדוש ברוך הוא, תזכור שעשית להם ניסים ונפלאות, הוצאת אותם בכוח גדול ביד חזקה, ואל תכעס עליהם שהם עשו עגל. עד רבה, זה סיבה לעורר את הכעס עוד יותר שהם עשו עגל. הרי אחרי כל הניסים וכל הנפלאות וכל הישועות שהקדוש ברוך הוא עשה להם, נתן להם את התורה, עוד עושים עגל. אתה מזכיר את זה לקדוש ברוך הוא? לכאורה זה מעורר את הדין. איזה המתקה ואיזה רחמים המשיך משה רבנו על ידי התפילה הזאת. זה קושייה ששואל הבני שכר. בספר שגם בבני שכר, וגם בספר בני שכר, וגם בספר איגר דקלה הוא מזכיר את השאלה הזאת. אומר, הבני שכר יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. אומר, כתוב, יש מדרש נעלם, זה נקרא בזוהר חדש, פרשת וירא. שם אומר, הזוהר שם מדבר על הנקודה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים להוציא את עם ישראל ממצרים. הרי הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל הרבה ניסים על ידי מלאכים. היה צבא סנחריב, היה עשה מצור של כמה מיליונים על ירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פתח חלון בשמיים, כל צבא סנחריב שמעו את שירת המלאכים, כולם הנשמה שלהם רצה למעלה לשמוע את השירה של המלאכים, כולם מתו. אומר, הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל ניסים על ידי מלאכים. למה ביציאת מצרים מדגישים את זה? והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה שאלה שהזוהר הקדוש שואל. הוא שואל את השאלה הזאת, הקדוש ברוך הוא. הזוהר הקדוש. אז אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי יהודה, אז שם רבי יהודה ורבי יוסי, אמר הקדוש ברוך הוא, המלאכים שלי קדושים וטהורים. לא נאה לי ולא יאה לי לשלוח את משרתי, מלאכים הקדושים והטהורים, למקום כל כך טמא כמו ארץ מצרים. לכן הקדוש ברוך הוא לא שלח את המלאכים למצרים. זה כתוב בזוהר, זוהר הקדוש, זוהר חדש, פרשת וירא. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, כזאת טומאה יש בארץ מצרים, לא נאה ולא יאה לי לשלוח את המלאכים שלי. לכן הקדוש ברוך הוא בעצמו גאל את עם ישראל ממצרים. שם הזוהר מדבר, רגע, אם את המלאכים שהם קדושים וטהורים, לא נאה שהם יעברו בארץ מצרים, וכי לקדוש ברוך הוא כן נאה ויאה לעבור בארץ מצרים. מה איתו? אז שם הזוהר מתרץ תירוץ מעניין. אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא לא צריך לרדת לארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא מכיסא הכבוד מדבר, והדיבור שלו כבר גואל את עם ישראל ממצרים. זה אחד התירוצים שהזוהר שם מסביר את הדבר הזה. אבל על כל פנים, אומר הבני שכר, מה למדנו? שהקדוש ברוך הוא אומר, המלאכים קדושים וטהורים לא מתאים להם שירדו לארץ מצרים. אז אומר הבני שכר, מה טען משה רבנו לקדוש ברוך הוא? זכור אשר אתה הוצאת את עם ישראל בכוחך הגדול בידך חזקה ולא שלחת מלאכים. למה? בגלל התאומה של המקום. מה אתה רוצה מעם ישראל? עם ישראל נולדו בארץ מצרים. הם גרים 210 שנים הם היו בתוך התאומה של מצרים. מה אתה מצפה מהם? שברגע אחד יצאו מהתאומה? בגלל שהם כל כך התרגלו למציאות של העבודה זרה במצרים, לכן הם עשו את העגל. אז הוא טען לימוד זכות מאוד גדול על עם ישראל. אומר ככה. אומר הבני שכר, מיד אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, סלחתי כדבריך. ברגע שהוא טען את הטענה הזאת, הטענה הזאת התקבלה לגמרי אצל הקדוש ברוך הוא, מיד הוא סלח על חטא העגל, הקדוש ברוך הוא. מכאן לומדים כמה נקודות מאוד מאוד יסודיות מהמהלך הזה, כמה נקודות מאוד יסודיות. דבר ראשון, אנחנו רואים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיק,
ועמך צדיקים כולם, והוא עושה מכל אחד מאיתנו את הדבר הזה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? עין טובה ולימוד זכות. תמיד לחפש לימוד זכות על עם ישראל. אנחנו לא צריכים לחשוב מה העבודה של הכתרוג. ברוך השם, יש מי שעושה את העבודה הזאת, להערכתנו כבר יותר מדי טוב הוא עושה את העבודה הזאת. לא, אנחנו לא צריכים לעזור לו, בלקטרג על עם ישראל. אנחנו צריכים למצוא את הנקודה הטובה. ושימו לב, איזה נקודה טובה מצא משה רבנו בעם ישראל. מה הייתה הנקודה הטובה? הוא טען שאדם מתרגל, מורגל במקום מסוים, שאדם מורגל במקום מסוים, אפילו שאתה בעצמך באת והוצאת את עם ישראל, בכוחך הגדול, ובתך החזקה, ובניסים מופלאים מאוד, שהיה ביציאת מצרים ועשר מכות, וקריאת ים סוף והכל, ואתה תלם את התורה. הרי אתה יודע שהאדם שנמצא הרבה הרבה מאוד שנים במקום לא טוב, לא יכול לצאת ברגע אחד מהמקום הזה. אתה יודע שזה טבע האדם, כמו שאמרנו קודם בשם הרב, זה רפלקסים. אז האדם לא יכול לצאת ברגע אחד מכל המקום הלא טוב שבו הוא נמצא. לכן אומר בני שכר, שמשה רבנו טען טענה חזקה מאוד לקדוש ברוך הוא. אמר, מה שהם עשו את העגל, זה לא בגלל שהם כופרים בך. בגלל שהם התבלבלו, ברגע שהם התבלבלו, הם חזרו למציאות שהם התרגלו בה, בכל הדורות, 210 שנה, הרבה דורות, הרבה שנים, הם התרגלו למציאות הזאת. אז מה הטענה כנגדם? הטענה הזאת התקבלה אצל הקדוש ברוך הוא. ובאמת, כמו שהזכרנו את זה קצת בעבר, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שתמיד נחפש דרכים ללמד זכות על עם ישראל. והדרך הזאת, על הדור שלנו, למד זכות, שמה יעשה, יש בחינה, מה יעשה הנער ולא יחתם. לכאורה, אפילו יש פה איזו שאלה של, לא בטענה, אבל שאלה לקדוש ברוך הוא. אתה מציף אותנו 2.5 מיליארד אתרים. היום, כמו שסיפר לי, יהודי עובד השם. אומר, יום אחד הוא אמר, אני מקבל על עצמי במסירות נפש, לא מרים את העיניים ברחוב. כך הוא סיפר לי, סיפור אמיתי, אחד מזקני ברסלב, מישהו ידוע. אומר לי, קיבלתי עצמי במסירות נפש, אומר, אני הולך ברחוב, רק על הרצפה אני מסתכל. אומר, לא עברה איזה 200 מטר, אני רואה תמונה לא צנועה לרחוב. אז זה מלמעלה ומלמטה, מימין ומשמאל, קדימה אחורנית, מכל הצדדים הניסיונות באים. אז זה לקחת את זה לנקודה טובה. מה היה הנקודה הטובה? ללימוד זכות על עם ישראל. להגיד לקדוש ברוך הוא, עד רבה, תרחם עלינו, תתגלה לנו. כי אנחנו גם, שאדם נכשל, זה אונס. אנחנו אנוסים בדבר הזה. אם אנחנו נחשוב, היום אדם שלא שומר תורה ומצוות. בוא נגיד שאנחנו מדבר על 98% מעם ישראל. נגיד ש2% אנחנו לא יודעים לשפוט אותם. אבל 98% מעם ישראל, שנולדו וגדלו בתור חילונים, הם בכלל יודעים מה הם עושים? אפשר להגיד בכלל שהם עושים עבירות? הם בכלל יודעים שיש עבירה ומצווה? איזה חוסר דעת יש, בפרט שכל התרבות, כל המציאות זה רק לשדר לאדם, כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. כאילו ככל שאדם יעשה יותר תאוות, יש לו יותר, גן עדן יותר גדול. זה, צועקים את זה בקול גדול, בכל הרחובות, בכל המקום, כל התקשורת, כל המדיה, כל הזה, מה זה משדר לאדם? כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. לקחת את זה, באמת באמת לראות את זה כנקודת זכות על עם ישראל, לא כנקודת חובה. זה ניסיון כזה גדול, מה? ברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה את ההתעוררות הזאת מאיתנו. שימו לב, כשמשה רבנו טען לקדוש ברוך הוא, איזה טענה יש לך שהם עשו את העגל? הם היו מורגלים במצרים, הרי הנה, את המלאכים שלך לא רצית לשלוח. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, הקדוש ברוך הוא בעצמו לא יודע את הטענה הזאת? אז הוא יודע את הטענה הזאת? אז אני שואל שאלה, אז למה הוא מחכה שמשה רבנו יגיד את זה? תסלח מכוח מה שאתה יודע. הוא מחכה שיהיה בן אדם בעולם, שיחכה למדרגה של השם יתברך, שאיבא לו, אפשר להתחכות למדרגה. לא, פשטות, הוא מחכה לבן אדם שילמד זכות. אז אתה צודק, אבל בפשטות, הוא מחכה לבן אדם שילמד את הזכות הזאת. זה, חז"ל אומרים שעם ישראל שותף עם הקדוש ברוך הוא בהנהגת העולם. עכשיו אנחנו לא כל כך מבינים מה הכוונה, מה זאת אומרת אנחנו שותפים בקדוש ברוך הוא, אלא פה אנחנו רואים גילוי של הדבר הזה, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, לי יש את כל הלימוד זכות שבעולם, אבל אני לא יכול להשתמש בזה, בסדר הנהגת העולם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול להשתמש בנקודה הזאת, מה אני מחכה שאתם תשתמשו בזה, בדבר הזה, אז זה פה רואים את היסוד, זה יסוד, ועמך צדיקים כולם. כל מי שרוצה להתנדב לזה,
מקבלים אותו בברכה. כל יהודי שרוצה להתרגל, להסתכל בעין טובה, בשמיים עושים מזה, עושים מזה אירוע, אירוע חגיגי. עוד יהודי מצטרף לעין טובה. לכן רבנו אמר, שזה התורה הידועה ברש פי בית, אז אמר לאלוקי בעודי, שרבנו אמר, שלפני הגאולה כמה חייבים ללכת עם הנקודה של העין טובה. והעין טובה זה להסתכל על אחרים בעין טובה, וזה כמו שאמרנו, רואים את זה ממשה רבנו. והדבר הדבר השני זה שאדם מסתכל על עצמו בעין טובה, כמו שאתה יודע לדון את האחרים, לקו זכות, שכל הטעויות, הכישלונות שהם עושים, זה בא מצד מצרים, והיום יש את מצרים, כל האתרים זה מצרים, כל התקשורת זה מצרים, משדרים לאדם. לפעמים אני נמצא בביקור משפחתי, אז אני שומע קצת... חיסרון, מה עושים? תבין, מה אתה מוציא את עצמך מהכלל? תגיד ככה, למה יגרע חלקי? מה, אני לא חלק מהכלל? כמו שאני רואה על האחרים שהם אנוסים ומסכנים, צריך לדעת, באמת, רבנו באמת מדגיש את הנקודה הזאת, שהלימוד של האדם על עצמו זה באמת יותר קשה. היצר רע יותר עובד על זה. זה נכון, זה באמת מציאות אמיתית שזה יותר קשה. אבל כנגד היצר הזה ניתן את הטענה. וכי אני לא חלק מהמציאות. וכמו שאני רואה על השני שהוא אנוס, אז גם אני אנוס בזה. באמת, וזה מאוד אמיתי. זה לא טענה באלמה, הנקודה הזאת. והנקודה השלישית של הלימוד זכות, זה ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. שאף על פי שאני לא מבין איך 50,000 שערי תומה, וכל הדמיונות, וכל מה שקורה בעולם, איך יכול להיות שזה לטובה? מי משיג את זה? מישהו יכול להבין למה צריך להיות כאלה דמיונות, להוריד לעולם גלי דמיונות בלי שיעור, בלי ערך? לא מבינים את זה. אבל אומר בעל הלשם שמו בהחלמה בספר הדעה, דרך אגב, היום זה היום הפטירה שלו, היוצרת שלו, אז ברוך השם, בעל הלשם שמו בהחלמה, זה הרב שלמה אלישיב, זה הסבא של הרב אלישיב הפוסק, הוא היה גדול המקובלים האשכנזים, לפני 120 שנה, הוא נפטר בתרפ"ט, הוא נפטר לפני 90 שנה בערך, 90 אולי קצת, 90, נדמה לי 91 שנה אם אני לא טועה, הוא נפטר, אבל זה הסדר גודל. הוא היה בדורו גדול המקובלים אשכנזים. הוא שלח את הספרים שהוא כתב לבן איש חי. אני שאלתי כמה תלמידי חכמים גדולים מאוד בירושלים על הסיפור הזה, ואמרו לי שזה סיפור אמיתי. שהספרים שלו הגיעו לבן איש חי, הבן איש חי לבש בגדי שבת. הוא אמר, קדושת שבת הגיעה אליי. זה אין ספק. הספרים שלו רואים שם בחינת רוח הקודש ודאי. זה כל מי שקורא את זה אומר, זה ממש בחינת רוח הקודש בספרים שלו. זה, ומאוד מעניין כמה הוא הבין את הדור שלנו. זה ממש פלא, יש לו ספר שיקרא ספר הדעה, כל המדרגות הרוחניות, הוא כותב חידושים בקבלה שאוזן לא שמעתן מבריאת העולם. ממש דברים נוראים מאוד. ומאוד מעניין כמה הוא הבין את הדור שלנו. ממש ירד לתוך הדור שלנו. אז הוא אומר, הלשם כותב שם, רגע, אז איזה נקודה אמרנו, דיברנו על הלשם? מה? אז הוא אומר, הוא אומר ככה, כי הוא אומר כמה נקודות, נציין אותם, כי זה היום זה יום הפטירה שלו. אז הוא אומר, הלשם, אומר שזה פליאה נשגבת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להבין את זה. אי אפשר להבין איך הקדוש ברוך הוא, למה הוריד אותנו כל כך, למה מנסה אותנו כל כך. הוא אומר, והקושייה הגדולה היא, הוא אומר, ורוב עם ישראל במשך הדורות לא הצליח לעמוד בניסיונות האלה. ואף על פי כן, ככה הוא אומר, ואף על פי כן, כל המעברים האלה וכל הניסיונות האלה, גם שלא הצלחנו להיות צדיקים הכי גדולים בזה, זה יצמיח ויגלה את הנצח נצחים של האין סוף שכר שיהיה לכל עם ישראל, לכל נשמה יהודית. זה ככה הוא אומר, לכן צריך הרבה הרבה ללמד זכות על, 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 על הקדוש ברוך הוא, לדעת שאנחנו לא יכולים להבין איך יכול להיות ששתיים וחצי מיליארד אתרים, שבחלקם האדם גם טייל באתרים האלה, אתה כבר יודע בכל המציאות הרוחנית, נפשית ופיזית של המקומות האלה, ועם כל זה זה יצמיח נצח נצחים, אי אפשר להבין את זה. זה ככה כותב הבעל של שבוע אחלה, אנחנו צריכים להאמין, צריכים להאמין שבוודאי זה הטובה, הכי גדולה שיכולה להיות, דווקא שעברנו את כל זה. כן, בפשטות, בפשטות, נכון, האדם יכול להתנוצץ בדעתו, אבל בכל אופן יש בזה באמת קושיות, כי האדם ירד
לתאוות, לשיגונות, לדמיונות כאלה, וזה מצמיח את הנצח נצחים, זה באמת קושייה הדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, כותב הלשם בספר הדעה, יש שם היסוד נפלא מאוד, הוא אומר, ויש לקדוש ברוך הוא עובדים שנמצאים בארמון המלך, ומלטשים את היהלומים של הכתר, ושמים את היהלומים בכתר. ויש לקדוש ברוך הוא גורפי ביבין, ככה זה הלשון שלו, גורפי ביבין, שכל ימי חייהם מסתובבים בחוץ, וצועקים צעקות נוראיות, על מה ולמה יגרה חלקנו. אומר, ותדע לך, אל תתמרמר, ואל תיחס על הקדוש ברוך הוא שמנהיג אותך ככה, להיות גורף ביבים, הוא אומר את זה, כי גודל השכר של הגורף ביבים אין לשער, ולפום צרה אגרה. ותדע לך, למה אתה גורף ביבים, והוא שם יהלומים בכתר של המלך, מסודות ההנהגה, ואין לנו שום מושג בדבר הזה. אנחנו לא יכולים להסביר את זה. אנחנו רק צריכים לדעת, אם כך השם רוצה, זה הכי טוב שיכול להיות, ואנחנו לא יודעים למה. זה ספר הדעה, בספר הדעה הוא כותב את זה. כמדומני ששבוע שעבר הזכרנו את הספר שנקרא אורות התשובה של הראיה, הרב קוק הראשון. אז הוא כותב, הזכרנו את זה בשבוע שעבר. אז הוא כותב שמה, אומר אדם שקשה לו לחזור בתשובה, מחמת גשמיותו, תאוותיו ומידותיו, והוא לא עוזב את רעיון התשובה. כוונה, הוא לא מפסיק לרצות ולחשוף ולחשוב על התשובה. הוא אומר, לעתיד לבוא במקום שהוא עומד, אפילו צדיק גמור לא יכול לעמוד. ואין לשאר את גודל ההשגות שהוא ישיג בעקבות הצער הזה שהוא עבר פה בעולם. ככה, כמעט מילה במילה הוא כותב את זה בספר אורות התשובה. אז זה הלימוד זכות השלישי, זה ללמד זכות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו לא מבינים למה אנחנו צריכים לעבור את כל זה, אבל אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא טוב. אז זה העין טובה. ורואים שאחד התיקונים הכי גדולים, שלנו בעולם הזה, זה תיקון העין. הבחינה הזאת של תיקון העין. לתקן את ההסתכלות שלנו, וזה מאוד גבוה. כי לאיפה זה מגיע בעצם? מה זה מתקן? עץ הדעת טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע, זאת אומרת, יש דברים טובים בעולם. כשאנחנו מצליחים זה טוב. אבל כשאנחנו... שקשה ולא מצליחים זה לא טוב, זה רע, זה עץ הדעת טוב ורע, שיש לפעמים דברים טובים ויש דברים לא טובים. מה העבודה שלנו? זה בתיקון ההסתכלות, בתיקון הדעת, זה בתיקון המשקפיים. מה התיקון שלנו? לעלות מעל עץ הדעת טוב ורע, לאיפה? לעץ החיים. עץ החיים זה עץ הדעת טוב, זה לדעת שבאמת גם מה שאנחנו לא מבינים וגם שאנחנו זה נשגב מהבנתנו, הכל לטובה. והעבודה שלנו זה כל הזמן לחפש את הנקודה הטובה. זה התורה רשפי בית שרבנו אומר, לחפש זכות באחרים, כמו שרואים, משה רבנו. ברגע שמשה רבנו ראה את הנקודה הטובה בעם ישראל, ואמר את זה לקדוש ברוך הוא, למה יחרה השם, הפכה בעמך שרוצה את המארת מצרים, בכוחך הגדול ביד החזקה, ואמר לו, מלאכים לא שלחת לשם, ועכשיו אתה רוצה, יש לך טענה על בניך, מיד הוא אמר, סלחתי כדבריך, מיד הוא קיבל את זה. הקדוש ברוך הוא. אז הלימוד משם, כמה אנחנו צריכים ללכת וללמוד, ללמד את עצמנו ללכת בעין טובה, בלהסתכל בחיוביות על העולם, על המציאות שלנו. וזה מתחלק לשלושה חלקים, על אחרים, על עצמנו ועל הקדוש ברוך הוא. הנקודה הזאת. זה עוד נקודה שבהגדה של, בעניין של יציאת מצרים. נראה עוד נקודה אחת, בזה, וזה, יש מימרה מאוד מאוד ידועה בהגדה, שכבר שירים נכתבו על זה, ניגונים, ואיש שעמדה לנו ולאבותינו, שלא אחד עמד עלינו לחלותינו, ושבכל דור ודור עומדים, שלא אחד עמד עלינו, ושבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, אלא הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מה בעצם נאמר פה? מי זאת היא שעומדת לנו? ההבטחה. איזה הבטחה? לאבות. אז יש פירוש אחד, ההבטחה שהבטיח לאבות. אתה אומר האמונה. אמונתך בלילות. נכון. זה הכל אמת. התשובה שבדרך כלל אומרים, שהיא כוללת את הדברים, היא לא סותרת, היא כוללת, זה השכינה. השכינה, מה זה השכינה? מי זאת השכינה בעצם? השכינה זה הכוונה, זה הקדוש ברוך הוא אין סוף. ואין סוף מדרגות יש לקדוש ברוך הוא. ההתגלות האלוקית בעולמנו זה נקרא השכינה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ועשו לי מקדש,
ושכנתי בתוכם. שכנתי בתוכם, זה השכינה, זה הכוונה כמה אדם בעולם הזה יכול להתחבר ולגלות, להבין ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא סוד השכינה. ופה יש שאלה, יש לי פה שאלה. למה זה נאמר, למה השכינה נאמרת, אומרים על השכינה בלשון נקבה ולא בלשון זכר. ושימו לב גם, והיא שעמדה לנו ולאבותינו. היא, ההבטחה, האמונה, השכינה, נכון? ובסוף, מה אנחנו אומרים? שבכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, אלא שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כשאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, מה אנחנו אומרים, בלשון זכר או בלשון נקבה? זה זכר. למה מתחיל בלשון נקבה, ועובר ללשון זכר? באמת, יש פה יסוד, נקודה מאוד עמוקה. בשורשם, מהרום כל העולמות והמדרגות, עד סוף כל דרגין. בכל עולם, בכל בחינה, תמיד נמצא את הבחינה של הזכר והנקבה. הזכר, כוח הזכר, זה כוח העבודה, כוח המלחמה, כוח הבירור. ואילו, כוח הנקבה הוא תכלית הבריאה. כוח הנקבה הוא תכלית הבריאה. ועל זה נאמר, אשת חיל עטרת בעלה, שהיא תהיה לעתיד לבוא עטרת בעלה. כוח הנקבה למעשה נמצא בכל אדם, לא רק באישה. גם באיש יש את כוח הנקבה. לכולם יש את כוח הנקבה. כוח הנקבה זה למעשה המהות של נפש האדם, שהאדם נברא באופן כזה שתמיד הוא רוצה, מחפש ומתגעגע לקבל תענוגים. זה מה שאומר הרמח"ל בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא האדם אלא להתענג. זאת אומרת, כוח התענוג, כוח החיפוש והרצון והצורך בתענוג, זה למעשה כוח מאוד מאוד עמוק, מאוד מאוד פנימי באדם. זה יסוד כל קומת הנפש של האדם. זה הרצון והחיפוש לתענוג. פה מתעוררת השאלה, אם האדם חייב בתענוגים, אם כך, בעצם איפה הבחירה שלנו בין הטוב ובין הרע? במה יש לנו בחירה בין הטוב ובין הרע אם האדם מחפש תענוגים? כמובן שהבחירה היא מאיפה לקבל את התענוגים. כי הקדוש ברוך הוא עשה שתי צינורות, זה נקרא שתי מרכבות. מרכבות זה, הכוונה זה השתלשלות של השפעה. יש השפעה וצינור מהקדושה, שאנחנו יכולים לקבל את התענוגים, את החיות, את השמחה מצד הקדושה, שזה על ידי התורה, המצוות, מעשים טובים. אדם עושה חסד עם השני, הוא מתמלא בשמחה ותענוג. אדם לומד תורה, הוא יכול להתמלא בשמחה ותענוג. אדם מתבודד, זוכים, אדם מרגיש שהוא נמצא לא בעולם הזה. אז זה נקרא לקבל את התענוגים מצד הקדושה. אבל בשביל הבחירה ובשביל הניסיון, אדם עשה, הקדוש ברוך הוא ברא, זה נקרא מרכבת התומה. זה צינור של שפע, לקבל את זה מצד כוחות התומה. ואנחנו גם מכירים את זה. זה, על זה לא צריך להסביר שום הסבר לצערנו בדור שלנו. יש לנו יותר מדי כבר ידיעות בדבר הזה. אז יש מפה ויש מפה. הניסיון לאיזה צינור אנחנו מתחברים, לאיזה מקור אנחנו מתחברים. זה מה שהאגדה אומרת, האגדה אומרת שיש היא שעמדה לנו ולאבותינו, שאף על שבי שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, מה הכוונה לחלותינו, איך הגויים יכולים לחלות אותנו? על ידי שמגבירים בתוכנו את פיתויי העולם הזה, תענוגי העולם הזה, אטומה, קושרים אותנו לשם, בזה בעצם הם מחלים את עם ישראל מההתחברות שלנו עם האמת ועם הקדוש ברוך הוא. ואין לנו מקום בעולם אם אנחנו לא מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. לעם ישראל אין מקום בעולם. אז יש משהו שעומד עלינו ושומר עלינו שלא ניפול שם בכל הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? מה זה בעצם ששומר עלינו? מה זה הדבר הזה ששומר עלינו? בהסתכלות, מה שאתם אמרתם זה נכון, אבל בהסתכלות שעכשיו אנחנו מדברים, כי זה השורש בעצם של הכל. מה שומר עלינו? אומר, כתוב בזוהר הקדוש, שלפני שהקדוש ברוך הוא שולח נשמה לעולם, הקדוש ברוך הוא יודע לנו שולח אותנו. יודע טוב טוב איזה ניסיונות, איזה קשיים, איזה פיתויים, איזה בלבולים עוברים עלינו בעולם הזה. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, ביתי, קבלי על עצמך את הירידה הזאת, כי הירידה הזאת היא צורך גבוה. מתכלית הירידה לתכלית העלייה. דווקא בירידה היא עלייה מאוד גדולה. אבל באמת שהנשמה יורדת לעולם, שאנחנו באים לעולם, זה סכנה עצומה. אנחנו מכירים את זה. האדם יכול לשכוח הכל, יכול להתבלבל, בכלל, האדם נמצא עכשיו באיזה מקום, באיזשהו מקום בעולם, באיזה שיגעון בעולם. מה לא עכשיו לזכור בעצם את השליחות, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תקבל על עצמך.
לכן, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא מראה לכל נשמה, לכל נשמה, הוא מראה לה את כל התענוגים, את הגן עדן התחתון, גן עדן העליון, את כל התענוגים שהנשמה יכולה לקבל. כשהוא מראה לה את זה, הוא לא מראה לה את זה מצד תמונה, אלא הנשמה חובה את כל התענוגים האלה. זה נקרא סוד הייחוד העליון. הנשמה מקבלת בעצם את כל התענוגים, את כל השעשועים, את כל השכר, הנשמה חובה את זה, לפני שהיא באה לעולם. כל דבר שנשמה חובה, עוברת איזושהי חוויה, התכונה שהקדוש ברוך הוא עשה, שלעולם הנשמה לא שוכחת. היא לעולם לא, אבל אז אנחנו רואים שכן שכחנו. אלא בבחינת רשימו וזיכרון פנימי ועמוק, יש לכל אחד ואחד מאיתנו. כל אדם זוכר את גודל התענוגים והשעשועים שיש למעלה. זה חייב להיות ככה, כל נשמה מקבלת את זה וזוכרת את זה. זה היא שעמדה, מי זאת היא? התענוגים של השכינה, של הייחוד, של להיות עם הקדוש ברוך הוא, שחווינו לפני שבאנו לעולם, היא עומדת עלינו ושומרת עלינו בכל רגע ורגע. מדוע? מה השמירה ששומרת עלינו? כל הסכנה של העולם הזה, שמגודל פיתויי העולם הזה ותענוגי העולם הזה, אדם ישכח בכלל את כל התכלית, למה הוא בא לעולם. הבן אדם נמצא עכשיו באיזה, במנהטן, באיזה פאב, מה הוא זוכר עכשיו את הקדוש ברוך הוא? הוא זוכר בכלל את כל הרשמים, את כל הדברים האלה? מי יכול לדבר איתו, בפרט אם הוא ישן איזה סיגריה או לקח שם משהו? הוא יכול לזכור עכשיו את הקדוש ברוך הוא? מה לא ולקדוש ברוך הוא? אלא מכיוון שכל אדם, כל נשמה יהודית חוותה את החוויה הזאת, לקדוש ברוך הוא הכי קל להחזיר בן אדם בתשובה. אתם יודעים למה? הוא לא צריך לתת לו הסברים, הוא לא צריך עכשיו ללבד אותו איזה תיאוריות או טענות או הוכחות. מה הוא עושה, הקדוש ברוך הוא? מזכיר לאדם 1/1,000,000,000 מהתענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם. ברגע שהנשמה יהודית מקבלת פתאום ניצוץ, רק ניצוץ אחד, 1/1,000,000,000, 1/1,000,000,000 היא מקבלת מהמקום הזה. מה קורה לבן אדם יהודי? פתאום יוצא מהמסיבה, יוצא מהפאב, מתחיל לרוץ בכל הכוח שלו לאיזה בית פלסת, לאיזה בית מדרש, רק תראה לי אחד מתקרב אליך. מדוע? כי כמה שיהיה פה פיתויים, כמה הם ביחס לאור, לתענוג של הקדוש ברוך הוא. מה היחס ביניהם? אחד לכמה? נגיד שהקדוש ברוך הוא נותן יותר תענוגים מהסתרה אחת, כמה? פי כמה? לא, זה מתמטיקה, שיעור במתמטיקה, מתמטי, לא להגיד, לא רוצה, לא, זה לא תשובה. מדויק, תגיד לי, פי 100, פי מיליון, תגיד, מה? פי 500, מידה טובה מרובה. פי אינסוף. מה זה פי אינסוף? מה הכוונה פי אינסוף? הכוונה, פי אינסוף, יש לזה משמעות. זה לא סתם לשון של הפרזה. פי אינסוף הכוונה, שאין שום דמיון וערך במחנה משותף, בסיס משותף, בין התענוגים של הקדוש ברוך הוא לכל תענוגי העולם הזה. זה עניין אחר לגמרי. זה מציאות כל כך אחרת, שברגע שהיא מתגלה ניצוץ ממנה לאדם, מיד הכל, זה מבטל את הכל. אם היה שתי ניצוצות, לא הייתה בכלל עבודה ובחירה פה. האדם היה מקבל כנפיים וטס לשמיים. לא היה מוכן, האדם לא היה, הנועם המלך אומר, האדם לא מוכן לחיות בעולם הזה. שתי ניצוצות, האדם לא מוכן לחיות בעולם הזה. הנשמה בורחת מהגוף. ככה אומר הנועם המלך. לכן הקדוש ברוך הוא מראה רק ניצוץ אחד. כדי להשאיר אותנו שנסכים להישאר בעולם הזה. הנועם המלך אומר, במתן תורה כתוב, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הרי המדרש אומר שהנשמות של כולם פרחו מהגוף, כולם מתו, כל עם ישראל מת. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם טל תחייה והחזיר אותם לעולם הזה. זה מדרש ידוע. אומר הנועם אלימלך, למה כולם מתו? מה הסיבה שכולם מתו? הם אמרו, הם שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הם הרגישו כזה תענוג, הנשמות לא הסכימו להיות בגוף, והם ברחו מהגוף, הם לא הסכימו בשום פנים ואופן. אז מה זה הטל תחייה? אומר, מה זה הטל תחייה? אומר, זה נועם אלימלך אומר את זה. אומר, הטל תחייה זה שהקדוש ברוך הוא יראה להם שיש ניצוצות רוחניים מאוד גבוהים בעולם הזה, ואם יסכימו להיות בעולם הזה, יסכו לעתיד לבוא לעליות רוחניות מאוד גדולות, יתפייסו הנשמות המועות. אם ככה אנחנו חוזרים לגוף. יסכימו לחזור לגוף. אז כשאדם מקבל את זה, הוא מיד רוצה לפרוץ את כל הגבולות של העולם הזה. אבל הקדוש ברוך הוא עושה את זה במידה כזאת, שאדם לא ישבור את הכלים, כי העבודה בעולם הזה צורך גבוה הוא. לכן הקדוש ברוך הוא מגלה את הניצוץ לאדם,
בגלל את הניצוץ לאדם, מכוח הניצוץ הזה האדם רץ כל עוד רוחו בו, האדם רץ כל עוד רוחו בו אחרי הקדוש ברוך הוא, אבל זה משאיר את, בעצם את מציאות העבודה עדיין על, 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 נותן לאדם את האפשרות של העבודה. בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה, אז לכן הניצוץ הזה, הרוחני, זה התענוג האלוקי, וזה נקרא איש שעמד עלינו ולאבותינו, שבכל דור ודור עומדים עלינו, מה לעשות לנו? מה זה נקרא לחלותנו? מה משמעות המילה לחלותנו? מה? לחלות אותנו, הכוונה לגמור אותנו, נכון? בפשטות זה המשמעות, לגמור את עם ישראל. אבל שימו לב, המילה לחלה, יש לה שתי משמעויות בלשון העברית. אחד זה לסיים, כמו שלגמור, ואחד זה לחלות אל. מה זה לחלות אל? להשתוקק ולחשוף אל הדבר. נפשי, קלטה נפשי לשם, קלטה זה כספה, התגעגע. בלשון, עמדו עלינו לחלותנו, יש בזה סוד מאוד גדול. הם רוצים לחלות את עם ישראל מהעולם, נכון? איך הם רוצים לחלות אותנו מהעולם? על ידי שהם יכניסו בנו לחלות ולחשוף לעולם הזה. לכן, בעצם, לכן זה הקשר, כי לכאורה זה שתי מילים, אותו שורש, אותה מילה, אבל שתי פירושים מאוד סותרים זה את זה. בצד אחד, לחלות זה לגמור, לסיים, להשמיד לגמרי. בצד שני, לחלות זה אותם אותיות, שימו לב, עם שינוי מאוד קל גם בניקוד. לחלות אל זה לחשוף ולהשתוקק. מה הקשר בין שתי הדברים האלה? אלא כל הכוח של היצר הרע רוצה לחלות אותנו בעולם, על ידי שיכניס בנו לחלות ולחשוף אל תענוגי העולם הזה. מה עומד כנגד זה? איש שעמדה עלינו. איש שעמדה לנו ולאבותינו. מה, ומי זאתי? זה הכיסופים והתענוגים של הקדוש ברוך הוא שהטביע בתוכנו. הקדוש ברוך הוא הטביע בתוכנו את הכיסופים האלה, שרק האדם היהודי נזכר בזה, פתאום הוא מבטל את כל העולם הזה. באותו רגע האדם היהודי מבטל את כל העולם הזה. יש מדרש רבה, פרשת כתיסה. כתוב, ישראל שלושה חצופים הם. כלב בחיות, תרנגול בעופות, וישראל באומות. אז כתוב שם שישראל החצופים ביותר, באומות. שלושה חצופים הם. יש גמרא שכתוב ארבע, מוסיפים גם את העז, אבל במדרש כתוב שלושה חצופים הם. כלב בחיות, תרנגול בעופות, וישראל באומות. אז המדרש אומר, ישראל זה החצופים. על מה המדרש הזה מדבר? כי הנה ראיתי כעם קשה עורפם. אומר המדרש, וחשבת שהקדוש ברוך הוא אומר את זה לישראל, לגנות עם ישראל? זה לא לגנות עם ישראל, ככה המדרש אומר. זה לשבח עם ישראל. עם קשה עורף זה שבח שלנו. אומר המדרש, למה? יגידו ליהודי, אחרי שיהודי קיבל את התורה, יגידו לו, אתה מוכן להיות יהודי או שאנחנו צולבים אותך והורגים אותך? תרגו אותנו, קשה עורף. אנחנו מיד חוצפנים על כל הטענות של אומות העולם. ככה אומר הקדוש, ככה אומר המדרש. אנחנו, קל בעינינו למסור את הנפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש. ועל זה נאמר, חצופים, ישראל חצופים שבאומות. הכוונה, המסבירים, מה זה חצוף? מה זה הלשון חצוף? כשהוא רוצה משהו, לא רואה אף אחד. אז ככה מסבירים. אז מה זה כשעורף וחצופים אנחנו? אנחנו חצופים בלרצות את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים אותו באופן כזה, שמה שיגידו לנו, אנחנו לא נשים לב לזה. מכוח מה? מכוח ואיש העמדה לנו, לבותינו. מכוח הדבר הזה, זה כל הכוח של עם ישראל, זה נמשך משם. כי אנחנו יודעים את האמת. לא יוכלו להטעות אותנו, לעולם לא יוכלו להטעות אותנו מנקודת האמת. מתי כן יכולים להטעות אותנו? שהנקודה הזאת נשכחה ונסתרה מאיתנו. ואז הקדוש ברוך הוא נותן מציאות זמנית, שהנקודה הזאת נסתרת ונשכחת מהאדם, מדי שמגיע עת רצון, הקדוש ברוך הוא יותר מזכיר את זה. ואז משכני אחריך המלך, משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך חדריו. מה זה חדריו? זה החדרים של המעלה. זה בעצם ההיא, זה התענוגים האלוקיים שמתגלים מזה, של האדם. לכן עם ישראל אומר, אל תראו נשא... מה? אבן המלך הדרב, יכול להיות, אל בית היין, יכול להיות, כן, כן, זה היין המשומר, זה היין המשומר, כן, היין ההונגרי, כן, ובאמת הצדיק מזכיר לנו את הנקודה הזאת, אז זה נסיים בסיפור שגם קשור להגדה, כתוב ש... אתה עושה את זה, אני לא יודע, אני באתי לו עוד שעה עשר, הלכתי ארבע פעמים לאוטו, ולכתי סבלן,
תשמע, אני רוצה... אתה פלא עליון, אין מה לעשות. סיפור, אני מקווה שזה לסיום. יש, כתוב, בזכות שלושה דברים נגלו עם ישראל, שלא שינו את שמם, לשונם, ושמם לשונם ולבושם. היו ניכרים, בני ישראל היו ניכרים בעם ישראל, לא שינו את לשונם, את שמם. לכאורה, שאלה, אדם לא משנה את השם שלו, קוראו לו אברהם, לא משנה את השם שלו. זה סיבה לגאולה. ככה, זה הכתוב בהגדה, בגלל שפסח אומרת את זה. הרבה שנים היה לי קשה הדבר הזה, לפני, זה היה קצת יותר לפני 10 שנים, ידיד טוב שלי, אבא שלו נפטר, הלכתי לנחם אותו. ואז הוא אמר לי, מחול, מחול, מחול. אז הסיפר לי הידיד שלי, אמר לי, אני רוצה לספר לך סיפור על אבא שלי. והוא בן יחיד, הידיד שלי הוא היה בן יחיד לאבא, והוא חזר בתשובה. אומר, אנחנו עלינו לארץ מרומניה. אבא שלי היה סגן שר האוצר ברומניה. ומוח יהודי, מאוד מוכשר. גם הבן, הידיד שלי, גם כן אדם מאוד מוכשר. והוא מאוד מאוד הצליח בתפקיד שלו. והם החליטו לעשות אותו, רצו שהוא יהיה שר האוצר ברומניה. הם באו ואמרו לו, תראה, אין לנו שום בעיה. עכשיו, הוא אומר, המשפחה שלנו... אין לנו שום קשר עם היהדות, ומי שיודע, היו קהילות, אנשים ברומניה שהיו רחוקים, אומר, לא ידענו שום דבר, אין לנו שום שמץ של קשר עם היהדות. השם שלו זה שם אשכנזי, מרדכוביץ'. הוא אומר, באו ואמרו לו, אנחנו רוצים שאתה תהיה שר האוצר, אבל אנחנו מבקשים לך דבר אחד. אמר, אנחנו מבקשים לך, תראה, לא אכפת לנו שאתה יהודי, תעשה מה שאתה רוצה, תהיה מי שאתה, אבל השם מרדכוביץ', הוא בולט, הוא ידוע כשם יהודי, הוא ידוע כשם יהודי, ואנחנו מבקשים ממך, רק תחליף את השם מרדכוביץ', ואתה תהיה שר האוצר, בממשלה הבאה. האבא, בא הביתה, והידיד שלי אז היה ילד קטן ב-7-8, שהיה את הסיפור הזה, הוא אומר, אין לנו שמץ של סימן יהודי בבית, לא חגים, לא שבת, לא יודעים שום דבר, הכל, אוכלים מאכלים לא כשרים, שונה, אנחנו גויים לגמרי. אבא בא הביתה ומספר לאמא את הסיפור הזה. הוא אומר, אני זוכר את הסיפור הזה בתור ילד. הוא בא ואומר לאמא, תראי, אני לא יודע למה, מאוד קשה לי לשנות את השם שלי. מאוד קשה לי לשנות. מה אכפת לך? מה אתה לא, מה אכפת לך מרדכוביץ' סרגי? מה לך בין סרגי למרדכוביץ'? הוא אומר לאמא, אני לא יודע למה, אני לא יכול לשנות את השם. האמא, הוא ככה, הוא סיפר לידיד שלי, אמא שלי מתבטלת לאבא, אמרה לו, מה שאתה מחליט, אני איתך. אתה בא לבית, לך הציעו את זה, מה שאתה מחליט, אני הולכת איתך. הוא אומר, אבא שלי, מאוד התלבט בזה, אחרי התלבטויות, הוא בא ואמר להם, אני מוכן להיות שר האוצר, אבל לא מוכן לשנות את השם. הם מאוד כעסו עליו על זה, שהוא לא מוכן לשנות את השם. בעקבות זה, הם פיתרו אותו מהתפקיד שלו. לא רק שלא עשו אותו שר אוצר, פיתרו אותו גם, כי הם כעסו עליו. רומנים, לא מבינים, מה זאת אומרת? אתה לא מוכן. מה זה אתה לא מוכן? אז הם כעסו עליו, פיתרו אותו. הוא היה אדם מאוד מוכשר, הוא הלך להיות, קיבל תפקיד נעולי אחר, הם בגלל שהם רדפו אחריו, בגלל הכעס, הם הקפידו עליו, הם דאגו שיפטרו אותו מכל מקום, עד שלא הייתה לו ברירה. בלית ברירה הוא היה חייב לעזוב את רומניה. עזבו את רומניה, לאן הם הלכו? עלו לארץ. עלו לארץ, באו איתי הזה, גרו בצפון תל אביב, היו באו עם כסף, גרו בצפון תל אביב. הידיד שלי, אחרי הצבא, היה לו תפקיד מאוד בכיר, הוא מאוד ראש, הוא מוכשר, היה לו איזה תפקיד בכיר במודיעין וחיל האוויר, משהו שקשור, לא משנה לי, כל מיני תפקידים מורכבים. הוא, אחרי הצבא, הוא התחתן, הוא ואשתו חזרו בתשובה. הם חזרו בתשובה, נולדו להם 11 ילדים. כל ה-11 ילדים, ברוך השם, הבנות נשואות לבני תורה, אברכים, שיושבים ולומדים תורה. הבנים שלו עובדים, לומדים, אבל כולם שומרים תורה ומצוות.
הוא אמר לי בשיבה, הוא אמר לי, תראה, אם אבא שלי היה מסכים להחליף את השם, לא היה נשאר לנו זכר אחד של יהדות. הוא אומר, רוב הסיכויים שאני בכלל הייתי מתחתן עם גויה, לא הייתי מתחתן בכלל עם יהודיה, במציאות שבה אני נמצא. לא היה שום, לא נשאר זכר למשפחה. האבא לא הסכים לשנות את השם. בסך הכל הוא לא הסכים לשנות את השם. תראה, היום האבא נפטר. הוא אבא עצמו כיבד אותם, אבל הוא לא שמר תורה מצוות. אבל באמת, תראה מה הוא השאיר בעולם. כל הצאצאים שלו, כל הצאצאים שלו, כולם שומרים תורה ומצוות, יש לו בנים, בנות, נשואים לאברכים, נכדים, ברור השם זה כבר היה כבר די הרבה, והיו כולם שומרים תורה ומצוות ולומדי תורה. זה, ששמעתי את הסיפור הזה, אמרתי לידית שלי, אמרתי לו, תראה, עכשיו אני מבין מה נאמר בהגדה של פסח, שהקדוש ברוך הוא גאל אותה בזכות שלא שינו את שמם. הדבר, היהודי, מה זה בעצם? באמת, אם ננסה להתבונן, למה לא? מה אכפת לך לשנות את השם? זה מובן בשכל? בשכל זה לא מובן. הרי אין לך שום קשר עם היהדות לכאורה. מה לך מורדכוביץ', מה לך סרגי? מה ההבדל בין זה לזה בכלל? מה אכפת לך? איזה שם רוסי, רומני, מה זה משנה? מה התעורר פה? הניצוץ היהודי שלא עוזב את האדם לעולם נתפס בכל הכוח בנקודה הזאת. ירגיש, זה אני לא יכול לעשות את הדבר הזה. למחוק כל רושם וזכר יהודי ממני, אני לא יכול בשום פנים ואופן. איזה ישועה וגאולה המשפחה הזאת זכתה לדורי דורות ונצח נצחים בעקבות הנקודה הזאת. זה נשמות ישראל. סליחה, יש הודעה חשובה. צדקו עכשיו, הזכירו לי את זה. נקודה חשובה, ביום שני הקרוב, זאת שבוע הבא, מה? ביום שני הקרוב יש כנס בחברון, הרב יהיה שם ואנחנו מקווים שיגיעו עשרות אלפים לכנס הזה. יש עניין מאוד מאוד גדול, כל אחד כמה שהוא יכול לעשות מסירות נפש להגיע לכנס. קודם כל זה יום שבתון. זה יום הבחירות. זה ליל הבחירות, וזה באמת, יש שם קלפי, בחברון יהיה קלפי. כולנו הולכים להצביע, בוחרים בשם. אני רוצה רק להעיר איזה נקודה, להעיר באלף איזה נקודה בדבר הזה, זה שאנחנו רואים כל כך הרבה תהפוכות, והסתרות וניסיונות אינסופיים שקורים בעם ישראל, שנדע, זה אני אומר מה שיודעים בפשטות, יש עוד הרבה דברים שלא יודעים, אבל בפשטות, אנחנו רואים כל רגע ורגע עם ישראל עומד לפני מלחמה, וכל כך הרבה כוחות, והכל כאן פה, מה יש לנו לעשות, מה יותר גדול מאשר נזכה להתכנס כמה עשרות אלפים ולצעוק לשם. זה דבר כל כך גדול הדבר הזה, ואנחנו רואים היום שאף אחד בעם ישראל לא יכול לעשות את הפעולה הזאת. שום צדיק לא יכול לקנוס רבבות של אנשים באמצע הלילה, בחצות לילה במערת המכפלה, לצעוק לשם. וברוך השם שלרב יש את הכוח הזה. יש את הכוח לקנוס כל כך הרבה. בכנס הקודם, כמדומני, היו בערך 15 אלף איש. מקווים שעכשיו יהיה לפחות פי שלוש. אנחנו מקווים שיהיה ממש רבבות. זה נזכור שבעצם התפילה הזאת, הצעקה הזאת, זה עיקר המלחמה שלנו. אין לנו היום מה לעשות בהשתדלות טבעית. נגד כל היצר הרע, נגד כל הסתרא אחרא שמציפה מכל הצדדים, אין לנו מה לעשות חוץ מאשר לצעוק לשם. ובשעה שאנחנו מתכנסים ביחד, במערת המכפלה, שזה ממש שער התפילות, כמו שכתוב, שמשם כל התפילות והנשמות עולות לגן עדן, וממערת המכפלה, זה השער לשם. אז כל מי שיכול לדבר על זה, לחזק את זה, ולעשות את הכל כדי שיגיעו כמה שיותר, פשוט שהשם ישמע כל צעקתנו וישיע אותנו. מה הדעה של הרב הצבעה?